המנוחה של אבא ל... היי בבוש, אתה מתרגש? בטח שאני מתרגש, כל הקהל הזה לא יתרגש. איזה יופי, אז עכשיו תצא החוצה ותתערבב עם הקהל. לעולם, התחילו לבוא אנשים. תגידי רגע לאתי, מה את רוצה להגיד? לג'ו? כן. התמונות מהממות. אני פשוט תאבה לעיניים. ואני מזמן לא ראיתי את החידושים של ג'ו. הוא משתפר, לא משתפר, הוא פשוט אומן. לדעתי, אומן. כל הכבוד. ונמשיך בטיול. ריטה, בואי תגידי משהו. רגע. אני בווידאו. אז תדברו, אוי, מקרת לי. יאיר, תגיד משהו, יאיר. אתה בווידאו. ציורים יפים. יופי. הוא משתפר עם הזמן. תגיד לו אתה. ראיתי את הסיעוד מהאוצר הזה שהיה בפלאפון גם. איזה, כן. זה אורי עשה את ההזמנה. ראית איזה ייצור? חבל שהוא לא עושה עם זה שום דבר. הוא מושפע מרורש, ראית? שיהיה במסל. שנגמרת הסוללה. אז אלה התמונות שנמצאות על הקנבסים בעצם.